היי, אני לורן, ברוכים הבאים לסטודיו שלי, ל-VOD שלי. היום אנחנו נעשה אימון עם כיסא, אוקיי? שימו לב, לא לקחתי כיסא מיוחד מדי, כיסא פשוט, אבל יציב. אני לא ממליצה על כיסא מתקפל, וזה צריך להיות כיסא שהוא די מסיבי כדי שתוכלו להישען עליו לקפיצות וכאלה, או להניח את הרגליים, לשבת, לקום. אז האימון הוא אימון מלא, חימום אימון מתיחות. האימון משלב גם כוח וגם אירובי, גם כוח מתפרץ. סיבולת שריר, סיבולת לבריאה. אז בעצם יש לכם את הכל באימון אחד. זהו, תדאגו שהכיסא יהיה לידכם, בקבוק מים, ויאללה, תנו בראש, מתחילים.
so hot to work on.
Thank you.
partigiano, la via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento vivo, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 la mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via. Thank you.
camera time. You can't touch.
you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. But you didn't have to cut me off, make out like it never happened, but now we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. Change your number. Guess that I don't need them, no. Now you're
is breaking. And it feels like there's no one else. יאללה, מתיחות. נזיז את הכיסא. שכבו על הגב, שתו מים. ונתחיל. אז רגל ימין למעלה, ידיים מאחורי הירך, עקב לתקרה. ולהחליף. רגל ישרה, עקב לתקרה. ורגליים אלינו, בריקיים בסיבובים החוצה ופנימה. ובצד השני, עוד פעמיים, מצוין, רגליים לצד אחד, ידיים לצד השני. ולהחליף. ולחזרה ברכיים למרכז, נחבק את הברכיים אלינו ונתנדנד למעלה ולמטה. עוד פעמיים, פעם אחרונה נעבור לישיבה. מצוין. רגל שמאל ישרה, רגל ימין כפופה, ואנחנו נשענים אצבעות לאצבעות. אנחנו מרוויחים פה גם מתיחה לישבן ברגל ימין וגם מתיחה לרצועה האחורית ברגל שמאל. ונעביר את רגל ימין בסיכול, יד נגדית מחבקת, גב ישר, מבט הצידה. כל הגוף עבד קשה, אז אי אפשר לסמן מה סובל יותר כרגע, אז מתיחות לכל הגוף. אבל זה בהחלט אימון מאתגר. וצד שני, רגל ימין ישרה, שמאל כפופה, אצבעות לאצבעות. שימו לב שאתם באמת דוחפים את הברך לכיוון הרצפה ולא משחררים אותה. ורגל בסיכול, מבט הצידה. וניקח את הרגל לאחור, ירך קדמי. וצד שני. מעולה. ו... נעבור לישיבה נוחה, ידיים למעלה. ידיים קדימה. מאחורי הגב. ידיים לרצפה, ראש הצידה. ודרך הרצפה צד שני. סיבוב הכתפיים לאחור. וקדימה. ונשימה. נשימה. עוד פעמיים. ופעם אחרונה נשימה כף יד אל כף יד ולסגור למטה. תודה רבה רבה רבה, לי היה כיף, מקווה שגם לכם. ספרו לי איך היה ונתראה באימון הבא. ביי.